שלום, חזרתי. ברוכים הבאים לשיעור הראשון בפרק השני שלנו. ביטויים לוגיים. אפשר לומר בפשטות שביטוי לוגי הוא טענה שיכולה להיות אמת או שקר בהתחשב בנתונים קיימים. אם ניקח למשל את הטענה, מדינת ישראל הוקמה בשנת 1948, אז כידוע זה נכון, כלומר הערך הלוגי של הטענה הוא אמת. ומה אם נאמר שצה"ל זה ראשי התיבות של צבא ההתקפה לישראל? זה לא נכון, כלומר הערך הלוגי של הטענה הוא שקר. אגב, שם נוסף לביטוי לוגי הוא ביטוי בוליאני, על שם המתמטיקאי האנגלי ג'ורג' בול שהמציא את האלגברה הבוליאנית. אז בואו נבין ממה מורכב ביטוי לוגי. ביטוי לוגי מורכב מאופרטור ואופרנדים. אופרטור, פעולה חשבונית או לוגית שמופעלת על איבר אחד או על יותר. אופרנד, מספר או איבר שמופעלת עליו פעולת האופרטור. במקרה של אופרטור חשבוני, מדובר בפעולות כמו חיבור, חיסור, כפל, חילוק וכדומה. ניקח למשל את הביטוי 2 ועוד 3. 2 ו-3 הם אופרנדים, והסימן פלוס הוא אופרטור חשבוני. לעומת זאת, אופרטור לוגי מציין יחס בין שני ביטויים חשבוניים. כשאומרים יחס, מתכוונים לסימנים הבאים: שווה, שונה, גדול, קטן, גדול שווה, קטן שווה. ניקח למשל את הביטוי 3 גדול מ-2. אז 2 ו-3 הם אופרנדים, והסימן גדול הוא אופרטור לוגי. ביטויים לוגיים ישמשו אותנו בפרקים הבאים, כשנלמד על תנאים ועל לולאות. אז בואו נתחיל להתעמק בהם. אמרנו שביטוי לוגי הוא טענה שיכולה להיות אמיתית או שקרית. לדוגמה, יס ואות הן אותה החברה. שקר, אני לובש מדים. אמת. אנחנו נעסוק בעיקר בביטויים לוגיים שכוללים מספרים ומשתנים. נניח שיש לנו משתנה בשם NH שמכיל את הגיל שלכם. התבקשתם לרשום ביטוי שמציין שגילכם הוא לפחות 18. זכרו שלפי הסטנדרטים שלנו, משתנה מספרי יתחיל תמיד ב-N להזכיר לנו שמדובר בנאמבר, כלומר מספר. במתמטיקה היינו רגילים לרשום את זה ככה. אבל איך נקליד את זה בקוד שלנו? הרי אין לנו סימן של גדול שווה במקלדת. הפתרון הוא די פשוט. כשנרצה לכתוב גדול שווה בקוד, נפצל אותו לשני סימנים, גדול ושווה. אותו דבר עם הסימן קטן שווה, שנרשום עבורו קטן ושווה. מעולה. תוכלו לראות על המסך איפה נמצאים המקשים של גדול מה ושל קטן מה. כדי לכתוב גדול מה, נלחץ על Shift ועל צדיק סופית. וכשנרצה לכתוב קטן מה, נלחץ על Shift ועל תף. יפה מאוד. למדנו איך לכתוב בקוד שלנו גדול, גדול שווה, קטן וקטן שווה. במה עוד לא נגענו? בשווה עצמו. נראה לכם פשוט? אז תתנסו במשימה הבאה. רשמו ביטוי לוגי שבודק שוויון בין המשתנה NH למספר 18. כנראה שרובכם הייתם רושמים את זה ככה. NH שווה 18. אבל מה? בשפת תכנות זה בכלל לא ביטוי לוגי. השורה הזאת היא פקודה שאומרת למחשב לבצע השמה. הכוונה, לקחת את המספר 18 ולאחסן אותו בתוך המשתנה NH. וזה לא מה שרצינו לעשות. אז איך נתקן את הדבר הזה? פשוט וקל. נוסיף עוד שווה 1 באמצע הביטוי, וזה ייראה ככה. NH שווה 18. זה נראה קצת מוזר, אבל ככה המחשב מבחין בין ביטוי לוגי של שוויון לבין פקודת השמה. אז מה ערכו של הביטוי הלוגי הזה? אמת או שקר? זה תלוי בערך של NH. אם NH מחזיק את המספר 18, אז ערכו של הביטוי הזה הוא אמת. ואם יש בו מספר אחר, נניח 17, אז ערכו כמובן שקר. דבר אחרון בקשר לכל הסימונים הלא שגרתיים האלה. דיברנו קודם על שווה, ועכשיו נדבר על המושג הנגדי לו, שהוא שונה. אז השאלה המתבקשת היא איך בכלל נסמן שונה. במתמטיקה היינו רושמים שונה על ידי שווה וקו אלכסוני. אבל לצערנו אין מקש מיוחד במקלדת לסימן הזה. אך אל דאגה. כמו קודם נפצל גם כאן את הסימן לשני סימנים. סימן קריאה ושווה. מעולה. סימן הקריאה מציין את השלילה של משהו.
כלומר את הלא. כשנרשום אותו משמאל לשווה, נקבל לא שווה. או במילה אחת, שונה. בואו נתרגל את מה שלמדנו. מה הערך הלוגי של כל אחד מהביטויים הבאים? נתחיל. 19 פחות 18 קטן שווה למינוס 4 ועוד 5. אז באגף שמאל יש לנו 19 פחות 18 שזה 1. באגף ימין מינוס 4 ועוד 5 זה גם כן 1. האם 1 קטן שווה ל-1? התשובה היא כן, ולכן תוצאת הביטוי היא אמת. בואו נעבור לתרגיל הבא. 4 כפול 6 שונה מ-3 כפול 8. 4 כפול 6, התוצאה היא 24, 3 כפול 8, גם כן 24. האם 24 שונה מ-24? התשובה היא לא, ולכן תוצאת הביטוי היא שקר. לתרגיל האחרון. 5 פחות 2 שווה ל-1 ועוד 2. 5 פחות 2 זה 3. 1 ועוד 2 זה גם כן 3. האם 3 שווה ל-3? התשובה היא כן, ולכן תוצאת הביטוי היא אמת. עד כאן נגענו בביטויים לוגיים פשוטים. מבטיח שאוטוטו תדעו מה עושים איתם. בסרטון הבא נעסוק בביטויים לוגיים מורכבים, ונראה אתכם מתמודדים עם זה. להתראות.